אנחנו נשארים באותו נושא, ועוברים לסוג של התמכרות מאלכוהול, ודוקטור סגב ברק, מהבית ספר למדעי הפסיכולוגיה באוניברסיטת תל אביב, נמצא איתנו, ואתה אומר, העתיד כבר כאן, ואפשר יהיה בקרוב מאוד להיפטר מהתמכרות כמו אלכוהוליזם, על ידי מחיקת תאי מוח, מחיקת זיכרונות. כן, מחיקת זיכרונות ולא מחיקת תאי מוח חלילה, את זה אנחנו לא רוצים לעשות. איך אפשר זיכרונות בלי למחוק תאי מוח? אנחנו לא מדברים על מחיקה של תאי מוח. במחקר שאנחנו פרסמנו עכשיו, שאגב נעשה באוניברסיטת קליפורניה בסן פרנסיסקו, כשאני הייתי שם במסגרת הפוסט-דוקטורט שלי, במחקר הזה אנחנו בעצם עיכבנו או מנענו הפעלה של חלבון מסוים בתוך תאי המוח, אבל חלילה לא הרגנו את תאי המוח. עכשיו, בדקתם כל העניין של אלכוהול עם חולדות, אם אני מבין נכון? נכון מאוד. שיקורות. פשוט שיקרתם בכף חולדות? אני אסביר ממש בקצרה. זה כמובן במודל בחולדות מה שפרסמנו. בשלב הראשון אנחנו מאמנים אותם לשתות אלכוהול על ידי זה שאנחנו נותנים להם בחירה חופשית בין מים, מי ברז, לבין תמיסה של 20% אלכוהול במי ברז. בהתחלה הם לא אוהבים את זה כל כך, כי אתה מומר. לאט אתם אהבו את זה? לאט לאט הם מתחילים לאהוב את זה ומגיעים לרמות. איך בודקים חולדה זוכרת אלכוהול או לא? איך בודקים את זה? אז אחת הדרכים לבדוק איך החולדה זוכרת אלכוהול זה לתת לה איזושהי תזכורת. למשל, לשים אותה במקום שבו היא שתתה אלכוהול, מה שמקביל אולי לבר אצלנו, לתת לה להריח אלכוהול, ואז לבדוק כמה היא לוחצת על דוושה כדי לקבל את האלכוהול הזה, אחרי שלימדנו אותה כמובן לעשות את זה. וראיתם שאחרי הניסוי שעשיתם אכן היא שכחה את מהות האלכוהול? היא כבר לא התרגשה ממנו כמו קודם? בהחלט, אנחנו ראינו שאחרי שעשינו את המחיקה של הזיכרון הזה, שאם תרצו תכף אני אסביר איך עשינו את זה, אז היא בעצם לא חיפשה את האלכוהול. אבל בואו תלך לך שלב קדימה, כשזה יבוא לבני אדם, נגיד שזה יקרה, אז הבן אדם, אוקיי, הוא יזכור שהוא ישכח שהוא נהנה מאלכוהול, אבל אתם לא מוכרים לו את הזיכרון, נכון? אז הוא יזכור שהוא אוהב לשתות אלכוהול. את זה הוא יזכור, נכון? אז העובדה הזאת הוא יזכור. מה שאנחנו מוחקים זה את הקשר בין אותו... טענה. מה? את ההנאה מאלכוהול, את מה? את מה אתם מוחקים? אנחנו מוחקים את הקשר בין איזשהו רמז, איזשהו גירוי שנקשר לאלכוהול לבין האלכוהול, כדי למנוע את החזרה, את מה שנקרא הנפילה לסם. זאת אומרת, הוא לא שוכח באופן כללי מה זה אלכוהול, אבל מה שהזיכרון שנמחק אצלו במוח זה הקשר בין, נאמר, הריח של אלכוהול לבין האפקט המחזק של אלכוהול. אבל מה ימנע ממנו לנסות שוב? כלומר, אז את זה הוצאתם, אבל הוא יזכור עלו שהוא שתה, ואולי נגיד הוא יזכור אפילו שזה היה חביב, מה ימנע ממנו לנסות שוב לשתות? הרצון שלו להיגמל? בעיקר הרצון שלו להיגמל, ואחת הבעיות העיקריות זה שאנשים כשהם מנסים להיגמל, אנשים שמכורים לאלכוהול או לסמים, כשהם מנסים להיגמל, זיכרונות שנמצאים אצלם באופן אפילו לא מודע במוח. הדרישה הפיזיולוגית, הרעידות, הצורך הפיזיולוגי. הצורך הפיזיולוגי הזה הרבה פעמים מונע על ידי זיכרון מאיזשהו גירוי. הריח של אלכוהול גורם להם ללכת לשתות את האלכוהול. את זה אנחנו מוחקים. ואנחנו פה מדברים על מניעה של מה שנקרא רילאפס, נפילה בחזרה לאלכוהול או לסם. וזה אלכוהול, וזה גם יכול להיות התמכרויות להימורים, וזה גם יכול להיות השמנה. זו השאלה הבאה. לכל מתוק. אז בניסוי הספציפי הזה, מה שאנחנו הראינו זה שהחלבון הספציפי, באזורי המוח הספציפיים האלה, מאוד מאוד ספציפיים וייחודיים לאלכוהול. כשניסינו למחוק עם אותו, באותה דרך זיכרון לסוכר למשל, זה לא עבד. לא עבד. שזה מצוין מבחינתנו, כי אנחנו לא רוצים למחוק זיכרונות באופן כללי, אנחנו לא רוצים אנשים שפתאום לא ידעו איפה נמצאים. היה סרט כזה, לא רע פעם, נכון, היה את זה והיו אחרים. אז אנחנו רוצים לעשות משהו שהוא מאוד ספציפי, במקרה הזה לאלכוהול וסביר להניח של הסמים. אגב, כבר נעשה בעולם מחקר דומה לפני שנה בערך, לא עם החומר שאנחנו השתמשנו בו, אלא דווקא באיזשהו ניסוי, באיזשהו דרך התנהגותית, ושם מחקו זיכרונות של בני אדם שהם מכורים להרואין.